גבר מייצר זרע כל החיים מחדש, ובכל גיל שהוא מייצר זרע יותר טוב, פחות טוב. אישה נולדת עם מספר קבוע של ביציות ומבזבזת אותם כל החיים. כל חודש אישה מגייסת מאות או אלפי זקיקים כדי שאחד יהיה הזקיק המוביל. לכן אנחנו מדברים אצל בני אדם שיש לי רק ביצית אחת כל חודש. זקיק זה כמו קן של ציפור, ובתוכו יש את הביצית. כל הפעילות ההורמונלית של החודש נקבעת לפי הזקיק, כי הוא זה שמפריש הורמונים. ככל שגיל האישה עולה, נשארות פחות ביציות, ואלו שנשארו הן פחות מבחינה איכותית. לכן הסיכויים להרות קטנים עם הגיל. בדרך כלל אנחנו מציעים לנשים שהגיעו לגיל 45 פלוס, או נשים שנמצאות בגילאים צעירים יותר ואינן מגיבות טוב לגירוי שחלתי, כלומר מייצרות ביציות לא איכותיות, מומלץ לשקול את האופציה של תרומת ביציות, כלומר קבלת ביצית צעירה, שבסופו של דבר תאפשר להם לממש את הרצון להביא ילד בריא למשפחה.